שלום לכולם, שמי גבריאל רוקח. היום אנחנו הולכים ללמוד את שיעור מספר 14, נהיגה בסביבה עירונית. כמו שאנחנו רואים פה בתמונה, נהיגה בסביבה עירונית דורשת מיומנויות נהיגה מאוד גבוהות מן הנהג. אפשר לראות פה את כמות המכוניות, הרמזורים, צמתים, מעברי חצייה. יש פה כמות משתנים מאוד מאוד רצינית, שנהג צריך להיות מאוד מיומן כדי להסתדר ולנהוג בבטחה באזור כזה. אז בואו נדבר קצת על מה אנחנו הולכים ללמוד היום. הדבר הראשון זה מה המאפיינים של הדרך העירונית. הסכנות בנהיגה העירונית, סימנים מעידים אופייניים שיש בדרך העירונית, ואת התמרורים שאנחנו נוכל לראות בעיר, שהם מאוד אופייניים לעיר. נתחיל קצת בתמרורים הכלליים שמסמנים לנו כניסה ויציאה מהעיר. בתמרור בצד ימין תוכלו לראות כניסה לדרך עירונית. בתמרור השמאלי אפשר לראות קצה דרך. זאת אומרת, ברגע שראינו את התמרור הזה, למעשה, אנחנו יוצאים מן התחום העירוני. אפשר גם במילים אחרות לקרוא לו תחילת דרך שאינה עירונית. בחלק מן השאלות בתיאוריה תראו שהאזור הזה מוגדר כאזור בין עירוני. תזכורת קטנה מהשיעורים הקודמים שלנו, מהירות מרבית בתוך העיר היא 50 קמ"ש, אלא אם כן הוגדר לנו אחרת. לא לשכוח שאנחנו מדברים לרוב דווקא המהירות הסבירה ולא המרבית. בתוך העיר יש לנו המון סכנות. הולכי רגל, בעלי חיים, חנויות, כלי רכב, אזורים עמוסים, ולכן המהירות הסבירה תהיה נמוכה בהרבה מן המהירות המרבית במקרים רבים. נראה סרטון קצר. במהלך הסרטון אני רוצה שתחשבו מהם המאפיינים והסכנות בנהיגה בשטח העיר. בואו נראה את הסרטון. עכשיו, שימו לב שהסרטון עצמו, אני קצת יריץ אותו קדימה, כי לא כולו רלוונטי אלינו. תסתכלו בטח. אפשר לראות בסרטון. כמו שראינו בסרטון, אני מניח שבמהלך הסרטון יצא לכם לראות כמות גדולה מאוד של סכנות ומאפיינים שמאוד אופיינים לדרך העירונית. זאת אומרת, לא פעם יצאנו לראות את המקרים האלה גם בתור ההליכה במעבר חצייה, חיבה באופניים או סתם נסיעה עם ההורים. כשאנחנו מסתכלים על למעשה מה יש לנו בעיר שהוא כל כך אופייני ומסכן אותנו וגם את הנהגים וגם את הולכי הרגל, אז יש לנו חנויות למיניהם, יש לנו ילדים. בין אם הם הולכים, מדברים, משחקים בכדור, יש לנו צמתים מאוד מסוכנים ואזורים עם פניות, וכמובן את הולכי הרגל ומעברי החצייה. זאת אומרת, לסיכום, אם אני אסתכל על מה יש לנו בעיר שמצריך את תשומת הלב של הנהג, כמובן יש רשימה מאוד ארוכה. אבל אם אני עושה איזה סיכום כללי כזה, אפשר לראות פה לפניכם את הדברים שמסכנים אותנו. כשאני אומר אותנו, לכאורה כרגע אני מדבר רק על הנהגים, למרות שהסכנות הן גם להולכי הרגל. אז יש לנו בעצם ריבוי פניות, הולכי רגל, כלי רכב, מעברי חצייה, הרשימה לפניכם.
מה שנקרא, ברוכים הבאים לקרקס. שהסרטון הזה שאתם רואים כאן... הסרטון הזה שראיתם כרגע למעשה הוא לא בארץ. אבל כל נהג יגיד לכם שברגע שאפילו רמזור אחד מתקלקל, אתם תראו תוצאה דומה למה שראיתם עכשיו. אנשים מתפרצים לצומת, נכנסים, בלגן אחד ענקי שנמצא לנו בנהיגה בכביש, ולכן אנחנו צריכים לעשות טיפה סדר בתוך כל הנושא הזה. יש לנו למעשה את רשת הדרכים. רשת הדרכים היא בעצם מנגנון חשיבתי עם הרבה היגיון, שנועד גם לאפשר לנו לנוע ממקום למקום, וגם שתהיה לנו גישה יעילה, מהירה, בטוחה, להגיע מאזור המגורים שלנו ועד לאן שנרצה. רשת הדרכים כוללת בתוכה שלושה סוגי דרכים עיקריים. יש לנו דרך מקומית שכונתית, דרך מאספת ודרך אורכית. עוד רגע אני אסביר על כל אחת מן הדרכים. בואו נראה רגע בתמונה על מה אנחנו מדברים. רואים את רחוב אלתרמן. רחוב אלתרמן הוא רחוב קטן, צר, שעובר בין בתי מגורים. הוא למעשה רחוב שנקרא דרך מקומית שכונתית. הוא מאפיין בעיקר אזור של בתי מגורים, ואנחנו עוד מעט נפרט עליו קצת יותר. דרך מאספת, אנחנו בעצם רואים את רחוב אלתרמן יוצא לרחוב אחד העם. רחוב אחד העם הוא טיפה יותר רחב, תסתכלו בתמונה, תוכלו לראות שהוא יותר, הוא מאסף לתוכו קצת יותר כלי רכב. ועל כן, שמו דרך מאספת, היא מאספת לתוכה את הדרכים המקומיות שכונתיות. הדרכים המאספות, כמו אחד העם, בעצם מתחברות לדרך שנקראת דרך אורכית. אתם רואים פה את רחוב אחוזה, שאפילו כבר פה בתמונה אתם רואים תמונה קטנה של תחבורה ציבורית. היא הרבה יותר רחבה מהדרך המאספת, ועל כן שמה דרך אורכית, כמו עורק בגוף האדם, היא מחברת בין הדרכים המאספות. לא לשכוח, מדובר פה אך ורק על דרכים שהם בתוך העיר. אני לא מדבר על דרך מהירה ולא בין עירונית, אני מדבר אך ורק על דרכים שנמצאים בתוך העיר. נפרט על הדרך הראשונה שלנו, דרך מקומית שכונתית. אתם רואים פה את התמונה. תנסו שנייה רגע לחשוב מה המאפיינים, מה אתם רואים פה. יש פה, אני רואה כלי רכב, ויש פה תמרורים, ויש פה איזה אופנוע קטן שחונה לנו בצד שמאל. תסתכלו רגע על הסוגים השונים של כלי הרכב. תסתכלו על פחות או יותר, לדעתכם, מה מהירות הנסיעה שיסעו ברחוב כזה. וכמובן, יש לנו פה סרטון קטן שימחיש לכם נסיעה בדרכים שכאלה. אז בואו נראה את הסרטון. תוך כדי תנסו לחשוב על המאפיינים של אותה דרך. אז ראיתם כמה שניות מתוך הסרטון, ועשיתי לכם פה סיכום קצר שלמעשה מהי דרך מקומית שכונתית. הדרך הזאת היא מספקת גישה לבתי מגורים, דרך שהיא, על פי רוב אתם ראיתם, הן דרכים צרות, מהירות נסיעה שהיא נורא איטית, אל תשכחו שגם אם המהירות המרבית לפעמים מ-50, בדרכים כאלה המהירות הסבירה היא הרבה יותר נמוכה. כלי רכב פרטיים, אופניים, אופנועים, זאת אומרת, אנחנו רואים דרכים שהסכנה העיקרית שלהם, אם אנחנו נחשוב טיפה על סכנות שיכולות לצוץ לנו, אז מדובר פה בהולכי רגל שיכולים בקלות לקפוץ בין שתי מכוניות. אם אתם זוכרים, דיברנו על, בשיעורים הראשונים, על הנושא הזה של ילדים קטנים. ילדים מגיעים פה לרוחב של הבגוש של האוטו. אם ילד יוצא בין שני מכוניות, לא רואים אותו.
סכנה נוספת שאנחנו נוכל לראות זה רכבים שלוקחים רוורס, יוצאים מחניה, נכנסים לחניה, זאת אומרת, הם לא רואים טוב את הדרך. בעלי חיים, בגלל שזה מקומות מגורים, אז כמובן יש לאנשים חיות מחמד שמסתובבות כאן, ודלתות שנפתחות בפתאומיות. זאת אומרת, כמו שאנחנו רואים פה מצד שמאל את הרכבים החונים, יכול להיות לנו מצב שדלת פשוט תיפתח. בואו נראה סרטון קצר של כמה שניות בנושא. אוקיי? אסור לי עדיין לדבר. זאת אומרת שאחד הדברים המסוכנים שאנחנו רואים פה זה את הדלתות. תחשבו רגע שאם במקום רוכב אופניים היה רוכב אופנוע, או היה נהג רכב שלא שם לב, או היה לוקח את הנהג עם הדלת שלו. במקרים כאלה קורים. זאת אומרת, אנחנו צריכים מאוד מאוד להיזהר באזורים כאלה, גם הנהג שיוצא מהאוטו, וגם מי שנמצא על הכביש עצמו. סיכום דרך מקומית שכונתית. מה המאפיינים שראינו עד עכשיו בדרכים הצרות? לרוב זה אזורי המגורים שלנו. יש לנו כבישים צרים, מכוניות שחונות בשני הצדדים, בעיקר הבתי מגורים שלנו, מהירות נסיעה שהיא יחסית נמוכה, מבנים ציבוריים ובתי מסחר, מדי פעם יש לנו, בעיקר בערים הגדולות, נוכל לראות, פה ושם איזה מין פיצוציה קטנה, צמתים, מעגלי תנועה ומעברי חצייה, זה בערך מה שאנחנו נראה, פחות רמזורים, בקושי יהיו לנו רמזורים במקומות כאלה, ריבוי הולכי רגל, בהם ילדים וקשישים, אל תשכחו שגם בין הולכי הרגל יש הרבה הבדל, האם זה ילד קטן שרץ, האם זה מישהו שעושה ספורט, או אדם מבוגר עם הליכון, ונבחי תנועה, זאת אומרת, כמות כלי הרכב שתהיה לנו יחסית נמוכה. בדרך כלל רכבים פרטיים. בואו נעבור לדרך השנייה. הדרך השנייה היא דרך מאספת. תסתכל בתמונה וננסה להבין איך היא נראית לנו. תסתכלו רגע על המאפיינים של הדרך הזאת. תסתכלו על הרוחב שלה. כלי התחבורה שנמצאים בה. מה לדעתכם מהירות הנסיעה באזור כזה? אוקיי? הבדלים בין הדרך הזו לדרך הקודמת אפשר לראות בעיקר ברוחב ובכלי התחבורה. כמו שאתם רואים ממש לפנינו, יש אוטובוס. בדרך מאספת כבר מדי פעם אנחנו נוכל לראות תחבורה ציבורית שבאה לאסוף נוסעים מתחנות אוטובוס. דרך מאספת היא דרך מרכזית, שמקשרת בין הדרכים המקומיות ומובילה אותנו מאזור המגורים שלנו אל הדרך האורכית שאנחנו נתייחס אליה בהמשך. מחברת את רחובות המגורים המרכזיים השונים, נבחי תנועה בינוני, זאת אומרת, אם בדרך מקומית ראינו נבחי תנועה קטנים, פה כבר יהיה לנו קצת יותר כלי רכב. פתאום נראה רמזורים, שזה משהו שמאוד מאפיין דרך מאספת, מעגלי תנועה. מהירות הנסיעה כאן היא תהיה טיפה יותר גבוהה, עדיין לא לשכוח שאנחנו באזור עירוני, ואוטובוסים ומסעיות יתחילו להופיע לנו כבר בדרך הזו. נראה איזה סרטון קצר על הדרך המאספת. במהלך הסרטון שוב, תנסו טיפה לחשוב מה המאפיינים ומה הסכנות עכשיו שאופייניות לנו, בשונה מהדרך המקומית.
למעשה עכשיו ראינו סרטון בנושא הדרך המאספת. פתאום ראינו משהו קצת שונה. ראינו פתאום תחבורה ציבורית, וראינו אוטובוסים, ראינו תחנות אוטובוס, ראינו מסעיות, רכבים מסחרים, מעברי חצייה, ראינו כמה רמזורים על הדרך, הולכי רגל. עכשיו, עוד משהו קטן שעוד לא התייחסתי אליו, בגלל שהדרך הזאת היא טיפה יותר רחבה, היא עדיין לא מאפשרת שני נתיבים לאותו כיוון, אבל היא כן מאפשרת עקיפה. זאת אומרת, גם אם תסתכלו פה בתמונה עכשיו, אתם תראו שהקו המפריד בין הנתיבים מעוקב מקווקו, הוא מאפשר עקיפה במהירויות שהן טיפה יותר גבוהות מהדרך המקומית שכונתית שלנו. ולכן זה עוד סעיף שמסכן אותנו לא פחות. דבר נוסף שרואים פה בתמונה, כל התמונות הן מתוך הסרטון. רואים שיש לנו בעצם חניה כפולה. תסתכלו בצד ימין. תופעה שהיא בעצם אופיינית לאזור העיר. שאנחנו רואים רכב נצמד לרכב אחר, ועומד, מחכה. במקרים הטובים הנהג נמצא באוטו, במקרים הפחות טובים הוא פשוט משאיר את האוטו והולך וחוסם רכבים אחרים. יש לנו יציאה מבתי מגורים גם בדרכים האלה, ולמעשה הדרך המאספת שלנו מסתכמת בזה. דרכים קצת יותר רחבות, יש לנו תחבורה ציבורית, אפשרות לעקיפה, מהירות נסיעה טיפה יותר גבוהה, וכולל מסעיות ורכבים יותר מסיביים מהדרך המקומית שכונתית. נדבר על הדרך האחרונה שלנו, שהיא הדרך האורכית. הדרך האורכית, כמו שאתם תראו פה בתמונה, יש לנו כבר דרך שהיא הרבה יותר רחבה. אנחנו רואים פה 2.5 נתיבים ככה, לאותו כיוון, זאת אומרת לכיוון נסיעה אחד. אנחנו רואים פה קו מקווקו שמאפשר לנו עקיפה. יש לנו סוגי כלי רכב, שאומנם בתמונה כאן לא רואים, אבל מתוך גודל הכביש, גודל הנתיבים, אתם מבינים שכבר מדובר פה במהירות נסיעה שהיא טיפה יותר גבוהה, סוגי כלי רכב שהם טיפה יותר מסיביים, זאת אומרת, אם ראינו בתמונה מקודם מסעיות לפריקת ציוד לחנויות, כאן כבר נוכל לראות מסעיות יותר רציניות, נוכל לראות כבר אוטובוסים נוסעים במהירויות יותר גבוהות, מאשר בדרך המאספת. זאת אומרת, אם אני אסכם פחות או יותר את הדרך האורכית לפני שנראה איזה סרטון בנושא, נוכל לראות שהדרך עוברת בין כל חלקי העיר. היא מובילה לנו תנועה אל מחוץ לעיר או אל מתוך העיר. הדרך הדרך מאוד רחבה ומחולקת לרוב לשני נתיבים, כלים מגוונים, נפח תנועה שהוא יחסית גדול, זאת אומרת, בדרכים כאלה יהיו כמות מכוניות טיפה יותר גדולה ממה שאנחנו מכירים בדרכים הקודמות, מהירות הנסיעה הבינונית גבוהה. בואו נראה את הסרטון שלנו בנושא של דרך אורכית. גם כאן תנסו לזהות במהלך הסרטון את הסכנות. זאת אומרת, אם אני מסכם את הדרך האורכית, אתם תוכלו לראות פה לפניכם את המאפיינים מול הסכנות. יש לנו דרך רחבה שהיא הרבה יותר רחבה מהמאספת, היא כבר עם כמה נתיבים, יש לנו נפחי תנועה שהם גדולים יותר, כמות כלי רכב שנוסעים בה היא הרבה יותר גדולה, סוגי כלי רכב מגוונים, גם כבדים, גם קלים, היא מכילה בתוכה את כולם. הסכנות שלנו כתוצאה מאותם מאפיינים, אוטובוסים ומכוניות מסחריות בדרך, צמתים ומעגלי תנועה, רמזורים, שהם כל אחד מהם יש לו את הסכנות שלו, מעברים בין נתיבים ועקיפות, גודל של תנועה וכמובן מהירות נסיעה מאוד גבוהה. עצרנו? נצא להפסקה ונחזור לשידורים עוד כמה דקות.
בסדר? אז עכשיו גם שמעו אותי אומר עצרנו? כן, כי אמרתי לך מקודם, טוב, לא ידעתי.
שלום, חזרנו מההפסקה. אני אעשה חזרה זריזה ככה על מה שדיברנו עד עכשיו. דיברנו למעשה על שלושת סוגי הדרכים, דרך מקומית, מאספת ואורכית. ראינו שלמעשה המאפיינים שלהם הם טיפה שונים. דרך מקומית שכונתית היא קטנה יותר, דרך מאספת היא טיפה יותר רחבה, ואורכית היא כבר דרך יותר רצינית, שיש להם מטרות שונות. מקומית היא בעצם אזור מגורים, מאספת היא מחברת לתוכה את הדרכים המקומיות, ומובילה אותם אל הדרכים, אל הדרך האורכית למעשה. מכאן נמשיך לסוגיות שונות שאנחנו נוכל למצוא בתוך העיר. יש לנו כמה סוגיות, אני לא אגע בכולם מפאת חוסר הזמן. בשאלות התרגול יש לכם את כלל השאלות שמתייחסות לנושא, תקפידו לתרגל אותן בסוף השיעור. הנושא הראשון שלנו הוא רחוב משולב. אנחנו יכולים לראות כאן ממש בתמונה את התמרור של הרחוב המשולב. מה הוא אומר לנו? למעשה הוא אומר לנו שהכביש, הרחוב הזה, בעצם משלב בתוכו גם נגישות לכלי רכב וגם נגישות להולכי הרגל. אם דיברנו על זה בעבר, שהולכי רגל מקומם על המדרכה וכלי הרכב מקומם על הכביש, הרחוב הזה הוא סוג של רחוב שמשלב בתוכו גם את אלה וגם את אלה. ולכן, זכות הקדימה בכביש, באותו רחוב למעשה, הוא להולכי הרגל. המהירות המרבית, שוב, המרבית לא הסבירה, ברחוב כזה היא 30 קמ"ש. זאת אומרת, גם נוסעים בו יותר לאט, מגלל שיודעים שיש פה את השילוב בין שניהם. זה רחוב משולב. הסוגיה השנייה שאנחנו נדבר עליה, היא סוגיה שנקראת אזור מיתון תנועה. מה מיוחד בו? חוץ מהתמרור המיוחד, שהוא למעשה עם רקע כחול וה-30 האדום, עם הרקע עם הגבול האדום הזה, זה למעשה אזור, זה תמרור שמתאר לנו אזור. אזור שלגביו נקבעה מהירות נמוכה יותר. אם בעבר למדנו, בעתיד אתם תלמדו, שתמרור מתבטל על ידי צומת, זה למעשה התמרור היחידי שלא מתבטל על ידי צומת. הדבר היחיד שמבטל אותו זה או תמרור מהירות אחר שמחליף אותו, או קצה, אזור מיתון תנועה, כמו שאתם רואים בצד שמאל. האזור, התמרור הזה כמובן קובע מהירות מרבית בכל אותו תחום, 30 קמ"ש, וזה הנקודה שצריך לזכור אליו. יש עליו כמה שאלות, מציע לכם לתרגל אותו. מעבר חצייה למעשה הוא נושא שהוא מאוד רגיש, בעיקר בתוך העיר. הוא מהווה בתוכו המון סכנות והמון המון מאפיינים שונים. אנחנו נדבר עליו טיפה עכשיו, גם נראה כמה סרטונים בנושא, כי יש עליו שאלה שהיא שאלה מאוד מהותית. האם מעבר החצייה הוא חלק מהכביש, כיוון שהוא ממש מצויר ומסומן על הכביש, או האם הוא למעשה חלק מהמדרכה שמחבר ממדרכה למדרכה ועובר דרך הכביש? למי הוא שייך? בסרטון שאני עומד להראות לכם, מציע לכם לחשוב טיפה על השאלה הזו. האם הוא חלק מהכביש או חלק מהמדרכה? נו, איך הלונגו? יש לו יותר... חדש מקפה אלי. מעבר חצייה הוא כביש או מדרכה? אם עניתם כביש, אתם עם 95% מהאוכלוסייה. ההבדל בגובה ובחומרים, אספלט ומרצפות, מחזק את ההרגשה שהולך הרגל החוצה, הוא אורח שנכנס לשטח של המכוניות. אבל מי אמר שזה נכון? בינתיים, אולי משום שככה זה נראה, נהגים לא מצייתים לחוק שקובע שגם כשהרמזור ירוק, לפני מעבר החצייה, הם חייבים להאיט. הרוב עושים את ההפך. לא רוצים לפספס את הירוק, אז הם מאיצים. התוצאות קשות. כל שנה נהרגים יותר הולכי רגל כשהם חוצים את הרחוב, רובם ילדים וקשישים. ובשלושה מכל ארבעה מקרים זה קרה, כי הנהג לא ציפה שיהיו שם הולכי רגל. הרי מעבר החצייה הוא כביש, לא? עכשיו, דמיינו מצב שבצומת הכביש הוא זה שנקטע, והמדרכה נמשכת ברצף. למה לא בעצם? הנהגים יזהרו שבעתיים, הרי הם עלו על המדרכה שהיא השטח של הולכי הרגל. אנחנו נקרא לה מדרך חצייה. ועכשיו, נחזור לתחילת הסרטון ונשאל שוב, מעבר החצייה הוא כביש או מדרכה? ותגידו לי, מה יותר הוגן ומה יותר נכון? אז ראינו עכשיו בעצם את הסרטון שמעלה לנו את השאלה. האם לדעתכם מעבר חצייה הוא חלק מהכביש, או מעבר חצייה הוא חלק מהמדרכה? אני אתן לכם לחשוב קצת על השאלה הזאת. מי שענה שלדעתו מעבר חצייה הוא חלק מהמדרכה, אנחנו הולכים לראות עכשיו עוד סרטון שמציג לנו למעשה את הבעייתיות שיש בנושא הזה.
המסוכן ביותר בחציית כביש הוא אשליית הביטחון שלך. עוצרים, מביטים, חוצים. זאת אומרת, לפעמים, בתור הולכי רגל, אנחנו באים ואומרים לעצמנו, מעבר חצייה זה האזור הכי בטוח. אם אנחנו רוצים לעבור בכביש, זה המקום. אנחנו לא טועים. זה באמת המקום הכי בטוח, כי כאשר כלי רכב מגיע ורואה מעבר חצייה, כבר הנהג מבין, ייתכן, ויהיו שם הולכי רגל. בעקבות המחשבה הזאת, לפעמים אנחנו קצת שעננים. זאת אומרת, יש לנו איזה סוג של אשליה, שמעבר חצייה הוא המקום הכי מוגן בשבילנו, ואף אחד לא יפריע לנו לעבור בו. לכן אני רוצה לדבר אתכם על מה האחריות של הנהג, זאת אומרת, אחריותו של הנהג על חייהם של הולכי הרגל. כמובן שמצד שני יש גם את אחריות של הולכי הרגל על חייהם עצמם. לא לשכוח שגם אנחנו, גם אם היום אנחנו נהגים, או מחר אתם נהגים, עדיין אנחנו הולכים ברגל. שלב ראשון אנחנו צריכים לבדוק שבאמת הולך הרגל מתנתק מהסכי הדעת. הוא לא בפלאפון, הוא לא עם אוזניות מקשיב או עסוק עם חברים בדיבורים. זאת אומרת, צריך לבדוק שהוא איתנו, שהוא איתנו על הכביש, שהוא מתמקד אך ורק בכביש, הוא לא מפוקס בכל מיני שלטים מסביב, מביט היטב לצידי הכביש, גם שמאלה, גם ימינה, וכשהוא מתחיל לחצות, הוא לא נעלם. זאת אומרת, הוא יוצר קשר עין, הוא רואה שהנהג נתן לו את הזכות לעבור. בנקודה הזאת אני רוצה גם להתייחס לאחריות שלנו כנהגים. כשאני נמצא על הכביש, מגיע למעבר החצייה, עוצר, נותן זכות קדימה. מה עם עוד נתיבים? יש עוד נתיבים משמאל ומימין אליי, תלוי איפה אני עומד. לא תמיד הנהג שמגיע מהנתיב לידי שם לב שיש הולך רגל. ולכן מאוד חשוב להסתכל גם אנחנו במראות שלנו, לראות האם מישהו מגיע. ואם הוא מגיע, באיזה מהירות הוא מגיע? האם הוא שם לב שאני עוצר לפני מעבר חצייה? ואם לא, אולי אפשר לסמן, אולי אפשר להבהב, לפתוח חלון, להגיד לו הולך הרגל, חביבי, תיזהר, יש פה עוד רכב. זאת אומרת, תגדילו ראש בנושאים האלה. חצייה של מעבר חצייה היא אזור מאוד מסוכן, יש לנו לא מעט תאונות דרכים בעקבות הדברים האלה. כשאנחנו מדברים על חוקים של חנייה ועצירה, חנייה ועצירה זה תחום מאוד גדול, יש בו כמה שאלות שאני גם מתעסק בהם עוד מעט, שמאפיינים לנו למעשה את החוקים של איפה מותר לעצור, איפה אסור לעצור ואיפה מותר לשהות. כי יש מקומות למשל שגם אסור להשתהות בהם. שמתי לנו כמה דוגמאות שאני אתעסק בהם עכשיו. בואו נראה. למשל, תסתכלו כאן בבקשה על התמורים פה, בצד ימין למעלה. מצד ימין, אנחנו רואים למעשה תמרור שעושה חנייה. החנייה אסורה. אף אחד לא דיבר על, על שהייה. זאת אומרת, אם מותר לי לעצור, לדבר, להוריד נוסע ולנסוע. זאת אומרת, החנייה אסורה. התמרור שבצד שמאל מציין גם עצירה אסורה, וגם חניה, זאת אומרת שאפילו לעצור שם אסור לי. יש לנו הגדרות מאוד ברורות בחוק, מה זה מה. נסתכל על צד שמאל. שני התמרורים שלנו משמאל, לא לשכוח שסימון דרכים, כמו למשל צבע מדרכה, מופיע גם בלוח התמרורים, הוא מוגדר כאחד התמרורים שלנו. יש לנו כמובן את מצד ימין את קצה האזור, זאת אומרת ביטול איסור חניה, זה לא אומר שעכשיו מותר לחנות. זה רק אומר שאם עד עכשיו היה אסור, מעכשיו מתחיל משהו חדש, תחפשו אותו. יכול להיות שאחרי זה יהיה מדרכה אדום לבן, שגם בה אסור לחנות, ויכול להיות שיהיה לנו אזור חנייה. זאת אומרת, התמור הזה מבטא לנו את האיסור הקודם. מצד שמאל יש לנו צבע מדרכה אדום לבן, זאת אומרת, כתוב לכם גם כאן, אני לא אתייחס לזה. כמה דברים שהם מאוד חשובים לנו לדעת לגבי עצירה או חנייה. יש אזורים שבוודאי אסור לחנות בהם, ויש אזורים שגם אסור לעצור בהם. חניית נכים למשל אסורה, אם אתה לא רכב נכה, אתה לא עוצר, לא חונה, אתה גם לא חונה וגם לא עוצר. אסור לשהות בחניה כזאת אם אין לך תו, אם אין לך אישור מיוחד לזה. בתמונות אתם רואים למשל רכבים שחונים בתחנת אוטובוס. דבר הזה אנחנו יכולים לראות גם בעיר, גם ביישובים קהילתיים, אפשר לראות לפעמים תחנה שאף אחד לא משתמש. אם התחנה הזאת היא בשימוש והיא עובדת ופעילה תקינה, וזה לא התפקיד שלכם לבדוק את זה. ברמת העיקרון לנו אסור לחנות בתחנת אוטובוס. מצד ימין אנחנו יכולים לראות מעבר חצייה. חבר'ה, יש פה רכב שחונה על מעבר חצייה. זה אסור בתכלית האיסור. יש פה סכנה מאוד גדולה להולכי הרגל. תחשבו שהולך רגל צריך עכשיו לעבור מאחורי המכונית,
עכשיו, אני לא מדבר על הבחור הגבוה הזה שכולם רואים. אני מדבר על הילד שצריך לצאת מבין המכוניות, ואף אחד לא רואה אותו. כאשר עוד בצד ימין אנחנו גם רואים מעבר חצייה לרוכבי אופניים. ולכן כשאנחנו מתעסקים במעבר, בחצייה, בחנייה או עצירה, חשוב להכיר את הדברים האלה, והחוק גם מפרט בדיוק מה המרחק מכל אחד מהדברים האלה, ואנחנו נדבר עליו עוד מעט. בואו נתעסק עם קצת שאלות לדוגמה, כדי לראות מה החוק קובע לנו. אחד, היכן אסור להעמיד כלי רכב בסביבת מעבר חצייה להולכי רגל? אוקיי? שאלה. א', אסור להעמיד כלי רכב על מעבר חצייה בתחום של 12 מטרים אחריו. זאת אומרת, שאם יש לי את מעבר חצייה, אסור לי להחנות 12 מטר אחרי מעבר החצייה. אסור לי להעמיד כלי רכב על מעבר חצייה ובתחום של 12 מטרים לפני מעבר החצייה. ג', אסור להעמיד כלי רכב בתחום של 12 מטרים גם לפני וגם אחרי. ד' אומר לנו פחות או יותר אותו דבר כמו ג', רק שהוא מתייחס ל-20 מטרים. זאת אומרת, בשאלה הזאת החוק קובע חד משמעית 12 מטרים לפניו, כיוון שהוא מסתיר לנהגים את שדה הראייה. אם יש שם מישהו חונה ואחד הילדים יעבור על מעבר חצייה, כלי רכב לא יוכלו לראות אותו. ועל כן החוק קובע 12 מטרים לפני מעבר החצייה, אסור לחנות. 2. האם מותר להעמיד כלי רכב אחרי מעבר החצייה להולכי הרגל? למעשה זה די דומה לשאלה הקודמת, אבל הוא מתייחס אליה בעקיפין. א', אסור להעמיד כלי רכב, ב', מותר להעמיד כלי רכב, ג', אסור להעמיד כלי רכב בתחום של 12 מטרים אחרי מעבר החצייה, ד', העמדת כלי רכב אחרי מעבר החצייה להולכי רגל מותרת אך ורק בלילה. תשובה ד' לא מתייחסת לנו לנושא החוק, אין הגבלה של שעות יום, ועל כן תשובה ב' היא התשובה הנכונה, אין שום בעיה לחנות אחרי מעבר החצייה, הוא לא מסתיר שדה ראייה, הוא לא גורם לשום נזק. שאלה שלישית, גם בזה החוק מתעסק. בחניה או עצירה, מה המרחק המרבי המותר בין גלגלי הרכב הקרובים לשפת המדרכה? שאלה בעצם אומרת, כשאני עומד, כשאני עוצר את האוטו, חונה או בעצירה, כמה קרוב אני צריך להיות למדרכה, כדי שאני לא אבלוט לכביש? כמה אני צריך להיצמד? א', עד 80 סנטימטרים, ב', עד 40 סנטימטרים, ג', 50 סנטימטרים, או ד', 60 סנטימטרים. תשובה כאן היא ב', 40 סנטימטרים לכל היותר. זאת אומרת, תשימו לב כמה דגש החוק נותן לנושא עצירה חנייה. לא סתם אמרתי לכם, כשאנחנו בעצם נסיים את השיעור, תקפידו לעבור על שאלות התרגול שקיבלתם מהפיקוח. שאלות אלה כוללות בתוכן עוד נושאים שפחות התעסקנו איתם גם בשיעור הזה. 4. באיזה מקרה אסור לעקוף לפני מעבר חצייה? שימו לב לשאלה, גם היא עוסקת במעבר חצייה. א', אסור לעקוף לפני מעבר חצייה רק בכביש עירוני דו-סטרי. כשאני מסתכל על זה, אני לא רואה שום התייחסות בחוק, דווקא לכן עירוני, לא עירוני, אז אני אשים את השאלה הזאת בסימן שאלה. ב', בכל מקרה אסור לעקוף לפני מעבר חצייה, נשמע לי נורא הגיוני, בואו נעבור. ג', עקיפה לפני מעבר חצייה אסורה רק בדרך שאינה עירונית, שוב יש פה התייחסות לסוג הדרך. ד', אסור לעקוף לפני מעבר חצייה רק כאשר מוצב התמרור מעבר חצייה לפניך. אז כמובן, החוק פה מתייחס באופן כללי, הוא מודע לכמות הסכנות שיש לנו במעברי חצייה, ולכן אסור לעקוף בכלל לפני מעבר חצייה. עכשיו שוב, אין הכוונה שאם יש שני נתיבים לאותו כיוון, אז כולם עומדים מאחורי הכיוון. לא. אפשר לעמוד בשני נתיבים, אסור לצאת לעקיפה לפני מעבר חצייה. כי אמרנו, שאם המעבר חצייה בעצם מסתיר לנו את שדה הראייה, אנחנו נהיה בבעיה ואנחנו עלולים לגרום לסכנה להולך הרגל. עכשיו פה, יש לנו למעשה את שאלות התרגול. בשאלות התרגול יש לנו מאגר גדול שקיבלנו הכולל בתוכו עשרות שאלות, שלמעשה הן שאלות מתוך ה-60% שאנחנו הולכים לגשת אליהן בפיילוט. אני מציע לכם, תעברו בבקשה על השאלות לתרגול האלה, תראו שאתם מכירים את השאלות, אתם יודעים אותן, הן כוללות בתוכם עוד נושאים שפחות התייחסנו להם בשיעור הזה. אוקיי? בבקשה, אנחנו סיימנו. שיהיה לכולם המון בהצלחה.
תמשיכו לתרגל. בסדר?